ואני אחלק את הפתיחה שלי של הדיון לשני חלקים. אחד, מה מיוחד בתפקיד הישראלי בתוך תנועת ה-BDS, ואחר כך מה צריך להיות התפקיד של הישראלים בתנועה, כי אני חושב שזה, אלה מדובר בשני דברים שונים. יש כמובן היבט מאוד ייחודי לנוכחות הישראלית, וכשאנחנו מדברים על הנוכחות הישראלית, אנחנו מדברים על הישראלית היהודית בעיקר, בתוך תנועת ה-BDS, למרות שאני חושב שכמובן כדאי יהיה להקדיש כמה מילים לגבי הציבור הפלסטיני והיחס שלו ל-BDS, או לפחות לגבי הציבור הפלסטיני בתוך גבולות הקו הירוק. אבל אני הערב בעיקר אדבר על הציבור היהודי. אני חושב שזו מטרת הדיון, אז אנחנו נתמקד בנושא עצמו. כמעט לאף מרכיב אחר בתוך תנועת ה-BDS אין את הקושי שיש לציבור היהודי בתוך מדינת ישראל לתמוך ב-BDS. למי שחי בחול ותומך בנושא הפלסטיני, או מי שהוא עצמו פלסטיני, הפעולה הזו אולי נראית אפילו פעולה מתונה יחסית לפעולות יותר תקיפות כנגד הכיבוש, הדיכוי והתיאור האתני של התנועה הציונית. מרבית האנשים שתמכו בתנועה הפלסטינית עד שנות ה-80, ראו כלגיטימי גם את המאבק המזוין הפלסטיני לשחרור האדמה. זאת אומרת, לבוא למישהו שתומך במאבק המזוין ולהגיד לו, האם אתה מוכן לתמוך בחרם אקדמי, זה לבוא למישהו שישתמש בספינת תותחים ולשאול אותו אם הוא מוכן להחליף את זה ברובי קפצוני. אז מהבחינה הזו זה לא איזה מהפך גדול לאנשי תנועת הסולידריות עם המאבק הפלסטיני. אני חושב שהקושי היהודי הישראלי תמון בעניין הזה שבו אתה ממקד את המאבק כנגד החברה שאתה משתייך אליה וכנגד המדינה שאתה אזרח בה באופן שמודיע לעצמך ולסביבתך שוויתרת על כל האופציות האחרות להביא לסיומו של הסכסוך. זה תופעה ייחודית של הציבור היהודי, אני חושב. זאת אומרת, אתה נמצא במקום, ואני יכול להעיד על רוב האנשים שתמכו ב-BDS מבפנים, שהדרך שבה הם עברו, אני לא מדבר על כולם, אני לא מכיר את כולם, ואני לא רוצה להתחייב לגבי כולם, אבל נראה לי שמרביתם עברו מהלך שבו הם היו חברים באיזושהי תנועה, או היו עסוקים באיזושהי פעילות שנועדה לשכנע את הציבור היהודי לשנות את עמדותיו, והאמינו שיש אפשרות לשנות את העמדות. חלק אולי האמינו יותר, חלק האמינו פחות, חלק תמכו בתהליך שלום, חלק אמרו אולי תהליך השלום לא מספיק, אבל אפשר לשנות מבפנים, ועברו לעמדה שבעצם מבוססת על הניתוח שאין אפשרות לשנות את העמדה מבפנים. מה? אין פרטנר. אין פרטנר יהודי, נכון. יפה מאוד, ניסוח מצוין. אין פרטנר יהודי, נכון. כן, אף פעם לא היה, יכול להיות. אבל באמת, אני חושב שמבחינה הזו, זה סוג של תהליך שאני אומר שוב, לדעתי הוא לא קיים אצל אף אחד מן המרכיבים שהסך הכולל שלהם הוא תנועת ה-BDS היום בעולם. עכשיו יש לי שתי כוסות, שזה נהדר. המשמעות היא של הייחודיות הזו היא גם ש... וצריך להגיד את זה ביושר, שמבחינת האנשים שהגו את רעיון ה-BDS, מבחינת האנשים שמובילים את תנועת ה-BDS, כולם גם יודעים מה זה תנועת ה-BDS? אולי אנחנו פה... אולי נגיד, אז אני אגיד עוד כמה, אולי כדאי... רק על ההתנחלויות או גם... לא, אז זהו, אז אנחנו מיד אני אגיד משהו על תנועת ה-BDS, אז
טוב שנזכרתי לשאול, אני הנחתי שאנחנו בקורס מתקדמים, לא בקורס מתחילים, אבל זה טעות שלי, אז בסדר, אני עוד אגיד משהו על דעת ה-BDS. בסדר גמור. מבחינת התנועה הזו של החרם, הסנקציות ומשיכת ההשקעות מישראל, שזה התרגום של התנועה הזו, מבחינת התנועה הזו, התפקיד של היהודים הישראלים הוא מינימלי. הוא לא המרכיב החשוב ביותר בהשקפת העולם של מי שיזם את התנועה הזו, של מי שמוביל אותה ומי שפעיל בה. מבחינתם, זה טוב שיש אנשים שתומכים, זה טוב שהם יכולים לעזור להסביר את המציאות בארץ מבפנים, אבל גם אם הם לא היו קיימים, התנועה הייתה קיימת. בעוד שאפשר להגיד שאם לא הייתה תמיכה בחול לרעיון החרם על ישראל, אז התנועה לא הייתה קיימת. זאת אומרת, קיומם של ישראלים יהודים שתומכים בחרם הוא לא תנאי להצלחת המערכה הזו. זה צריך לדעתי קצת לאפשר לנו להיות צנועים, להבין את תפקידנו החדש בהיסטוריה, זה לא תמיד תפקיד נעים, ולהבין את ההיגיון מאחורי התנועה הזו, שהיא כמובן אמצעי להגיע לשלב שבו אנחנו כן אמורים להיות מאוד מאוד חשובים. שזה השלב של בנייה מחדש של מציאות אחרת. זה הרגע שבו כל האנשים בחוץ שתומכים בחרם הופכים להיות פחות רלוונטיים. אבל כל עוד החרם הוא המטרה העיקרית, מי שמניע את החרם, מי שהופך אותו לאפקטיבי, הרבה יותר חשוב באיזשהו מקום ממי שהחרם מופנה כלפיו. כן, זה מין משחק ביליארד כזה, שכדור פוגע בכדור, פוגע בכדור. החרם אמור להפעיל תנועת שינוי מבפנים, תנועת שינוי מבפנים אמורה להביא לשינוי במציאות. אבל אנחנו בכדור הראשון, זאת אומרת, זה הכדור שאומר כדי ליצור תנועה מבחוץ, תנועת שינוי מבפנים, אתה צריך לפגוע קשה מאוד בחברה שצריכה לעבור את השינוי. וזה אולי מתמצא בדרך כלל בחולצת הטישרט הידועה של אקדמאים בדרום אפריקה בזמן האפרטהייד, שעל החולצת הטישרט שלהם היה כתוב Please boycott me, בבקשה תחרימו אותי, כן? זה בעצם, אני אספר לכם סיפור קצר ואז אני עוד פעם אחזור על המהות של ה-BDS לאלה שלא ידעו, אני אספר לכם סיפור קצר על זה. אני הייתי הישראלי הראשון שחתם על תמיכה במערכה של ה-BDS לפני שהיא הייתה BDS. היה רעיון ששני אקדמאים מאנגליה לפנות זוג נשוי, הרוזס. הם פנו לקהילה האירופאית בבקשה להוריד את המעמד המועדף שיש לישראל בתמיכה המדעית שהיא מקבלת מהקהילה האירופאית. וזו הייתה, אם אני לא טועה, זה 2002. ה-BDS קם ב-2005. אז זה היה ב-2002. והם מאוד הופתעו לקבל ממני את המכתב. אני זוכר שגברת רוז כתבה לי, זה כאילו אני אגיד את זה באנגלית, אבל אחר כך נתרגם את זה לעברית. אמרה, it's if the turkey writes an invitation for Thanksgiving dinner. זאת אומרת, זה כאילו שתרנגול ההודו מקבל בברכה את ארוחת ההודיה בארצות הברית, שבה הוא המאכל המרכזי. עד כדי כך, ואז הם כתבו לי עוד פעם, אתה בטוח? זאת אומרת, בשביל מה אתה צריך את זה? אנחנו אקדמאים אירופאים שדורשים מהמדינות שלנו להסיר את המעמד המועדף. למה אתה צריך את הצרה הזו לתמוך בזה? ואז הסברתי להם שאני עושה את זה כי מבחינה מוסרית זה באמת פתח לי את העיניים. מבחינה פוליטית זה פתח לי את העיניים. מבחינה עקרונית זה פתח לי את העיניים. כמובן שאחר כך נולדה תנועה הרבה יותר רחבה, ב-2004-2005, שבה חלקים גדולים של החברה האזרחית הפלסטינית וחלקים גדולים של תנועת הסולידריות עם העם הפלסטיני בחוץ לארץ הפכו את הרעיון הזה של החרם האקדמי והחרם התרבותי על ישראל למטרה מרכזית או לאמצעי העיקרי שבו הבעת
תמיכה במאבק הפלסטיני, אז כמובן הדברים אפילו עוד יותר התבהרו לי מבחינה עקרונית, קונספטואלית וגם פוליטית. הרעיון של מהו ה-BDS עדיין מתפתח. לכן כששואלים אותי מה זה ה-BDS, אני אומר זה עדיין לא סגור. זה נושא שבאמת מתפתח, אם כי אתם יכולים היום בעזרת האינטרנט למצוא מסמכים מאוד מסודרים שמסבירים מהו ה-BDS, מי תומך ב-BDS, איזה פעולות כבר נעשו תחת הכותרת של ה-BDS, ולמען מה הוא פועל. אז קודם כל, ה-BDS פועל למען, על בסיס של זכויות אזרח וזכויות אדם. ולכן הוא אינו מבדיל בין זכויות אזרח וזכויות אדם מעבר לקו הירוק ובתוך הקו הירוק. הוא לא מבדיל בין זכויות האזרח של הפלסטינים במחנות הפליטים ובגלות לזכויות האזרח של הפלסטינים בשכם ובג'נין. וכל זכות פלסטינית שבעיני ה-BDS מופרת על ידי ישראל היא זכות שלמענה מותר להיאבק בעזרת חרם כלכלי, תרבותי ואקדמי כנגד מדינת ישראל. זה נשמע פשוט, זה קצת יותר מורכב כמובן כשזה מגיע למציאות עצמה, ויש עוד כמה סיבוכים שאני עוד אגיע אליהם, אבל הערב אני רוצה באמת להתמקד בחלק... לא, זה נעשה את זה אחר כך. אני יהיה זמן לשאלות ואני מבטיח, כי אחרת אני לא אצליח לפתח את הרעיון עד סופו. אני אומר, אני אתמקד בנושא של הישראלים, אני רק אבוא ואומר שניים, שלושה משפטים על המורכבות של ה-BDS. אמרתי, הרעיון נשמע פשוט, אבל הוא בכל זאת מורכב, ואז אני אגיע למקום של הישראלים היהודים בתוכו, לדעתי. המורכבות, א', היא בכך שהקבוצה הלאומית, הפלסטינית, שעבורה נועד האמצעי הזה לעזור, שלה הוא נועד לעזור. הוא הופך להיות האמצעי העיקרי שעליו מדברים בעולם, האמצעי העיקרי שהחברה האזרחית מאמינה בו כאמצעי יעיל לסייע לעם הפלסטיני. הגופים המייצגים של התנועה הלאומית הפלסטינית לא תומכים באופן רשמי באמצעי הזה. זה מצב מורכב. זה כמעט מצב דומה לכך שאם היינו תומכים במאבק נגד האפרטהייד בדרום אפריקה, והיינו צועדים למען הפלת המשטר של האפרטהייד בדרום אפריקה, והיינו מתקשרים למשרד של ה-ANC בלונדון ואומרים לו, זה בסדר, נכון? ההפגנה של המיליון מחר בטרפלגר נגד האפרטהייד, זה בסדר. אתם גם מישהו מה-ANC יבוא גם לנאום שם. ותראו לכם שהנציג היה אומר, אני לא אבוא, הרעיון נראה לי טוב, אני כבר לא יכול לתמוך בו באופן שלם, אבל תעשו אותו, אין בכך שום דבר רע. זה מציאות קשה מאוד, זאת אומרת שהגופים המייצגים של הקבוצה שבה אתה תומך, הם לא נגד אבל הם גם לא בעד, וזה גם נובע מכך שאנחנו לא יודעים מי הם הגופים המייצגים. זאת אומרת, יש בעיה ש... אוסף את המהות שלהם. בוודאי, בוודאי. אני אומר, יש פה, זה לא משנה, מבחינת הפעיל הממוצע, של תנועת ה-BDS, מי שכבר ברור לו במה הוא תומך, הוא יודע נגד מה הוא פועל, הוא יודע בעד מה אפילו הוא עובד, אבל הוא בכל זאת עושה את זה בחלל ריק מבחינת האנשים שבהם הוא רוצה לתמוך, מבחינת הגופים המייצגים, לא האנשים עצמם, האנשים המייצגים. והיה המון היסוס בתחילת הדרך, זה אני יכול להעיד, כמי שהיה שותף לחלק מההחלטות, מחלק מהדיונים, היה היסוס גדול בגלל המתח הזה של היעדר קודם כל גוף מייצג ברור, למרות שאשף, אפשר להגיד שהוא גוף מייצג ברור, אבל ב-2014 מה זה בדיוק אשף, זה גם לא כל כך ברור. ומה שבטוח היה לא ברור, זה מה עמדת הגוף הלא ברור הזה כלפי המערכה. וקרתה פה תופעה שאני לא זוכר, לא מכיר אותה מההיסטוריה. תנועת הסולידריות קבעה אג'נדה, גם אם היא לא קיבלה אור ירוק מלא
עם מי שהיא נמצאת בסולידריות איתו, והגיע להישגים מאוד מרשימים, צריך להגיד. הגיע להישגים מאוד מרשימים. מאוד עזר לה כמובן הנרטיב שאומר שהחברה האזרחית הפלסטינית תומכת במאבק הזה. קשה מאוד לזהות חברה אזרחית אצל הפלסטינים. קבוצה שהציונות פרקה לחמש קבוצות שהם עצמם מורכבות לתתי קבוצות, לבוא ולהגיד שיש איזה מנגנון דמוקרטי ברור שאומר מה החברה הזו רוצה או לא רוצה, אבל זה נכון שה-NGOs, הארגונים הלא ממשלתיים, במספרים ענקיים, תמכו ביוזמה, תומכים ביוזמה, ותרמו למסמכי היסוד שלה, שקובעים בעד מה היא, מה דרכי הפעולה הנכונים, הנכונות, סליחה, ופחות או יותר יש איזו אסטרטגיית על בנושא הזה. אז זו מורכבות אחת. המורכבות השנייה היא שזו תנועה שמצד אחד דוגלת ביוזמה פרטית מקומית, כי הרעיון מאחורי המערכה הזו היא שיש המון אזרחים בעולם שרוצים להביע את הכעס שלהם, את ההתמרמרות שלהם, את חוסר הנכונות שלהם לקבל את המדיניות הישראלית כלפי הפלסטינים. ושלא צריך להגיד להם איך לעשות את זה, כי הם יודעים איך הכי טוב לעשות את זה במקומות שבהם הם חיים. אז מצד אחד יש פה משהו קצת אנרכי. מצד שני, אתה רוצה שהפעולות האלה יהיו מתואמות, שהן לא תאבד אנרגיה, ואתה מנסה לתאם ביניהם ולארגן אותם מלמעלה. אז יש לפעמים מתחים בעניין הזה, האם הפעולה הייתה כן נכונה או לא נכונה, ויש בכלל השטח האפור הזה שבו יבוא מישהו כמו איאן מקיואן, הסופר האנגלי הידוע, ויגיד, אני תומך ב-BDS, אבל אני חושב שהדבר הכי טוב בשבילי הוא כן לקבל את פרס ירושלים, ולהגיד בירושלים מה שאני חושב על הישראלים. אז הוא יקבל מכתב מראשי המערכה, שזה לא בסדר, יקבל מכתב נזיפה, אז הוא לקח את המכתב הנזיפה איתו, נסע לירושלים, והוא עדיין מרגיש שהוא עשה את הדבר הנכון. מהפך מעניין עבר רוג'ר וולטרס מהפינק פלויד. הוא פעם אחת החליט לעשות מה שאיאן מקיואן עשה, הוא אמר, אני כן הופיע שם ליד לטרון, אני אקים את החומה ואני אפיל אותה. כשהזמין אותו עוד פעם, הוא חשב, אני הרבה יותר אפקטיבי ויעיל אם אני מוסר את המסר שאני לא בא. אז אתם יכולים לראות אצל אנשים איזו התפתחות, איזו דינמיקה מחשבתית, שהתנועה מנסה איכשהו להכיל אותה, לא תמיד בהצלחה, אבל מנסה להכיל אותה. אז זה תנועת ה-BDS. ההצלחות שלה הן גדולות, הן באמת גדולות, ואני חושב שבעשר השנים האחרונות, אם יש שינוי רציני בתודעה העולמית, ויש שינוי רציני, בתודעה העולמית לגבי הנושא הפלסטיני, הוא נובע משני גורמים עיקריים. אחד זה הפעולות האכזריות של ישראל, כמובן, פה לא צריך BDS בשביל זה, הפעולות האלה נעשות אכזריות משנה לשנה, והדבר השני זה באמת היכולת, יש צינור לאנשים, יש תעלה לאנשים, שאליה הם יכולים להפנות את הזעם, את הכעס, ולהרגיש שהם גם פועלים בצורה אפקטיבית למען הנושא שהם מאמינים בו, מבלי להסתבך בשאלה מהי האסטרטגיה הפלסטינית, מה שאלת הייצוגיות הפלסטינית. למשל, אחד הוויכוחים שאיים להחליש את תנועת הסולידריות עם העם הפלסטינית, הוויכוח בין אלה שתמכו בשתי מדינות, אלה שתמכו במדינה אחת, נעלם לגמרי. הוא נעלם לגמרי כי ה-BDS יש לו איזה משהו שמכיל את שני הפתרונות האלה, אם מישהו עדיין חושב שיש סיכוי. זה מזדמנות לציין את שלושת העקרונות. כן. שלושת, כן. מדובר על, האמת שתמיד אנשים אומרים שה-BDS תומך בשלוש זכויות עיקריות, אבל הוא תומך ביותר משלוש זכויות עיקריות. אני אציין את העיקריות שבהן, יש יותר מהן. זה תמיכה בזכות, קודם כל, של שוויון בפני החוק, הזכות של הפליטים הפלסטינים לשיבה, ואם אני לא טועה, גם זכות ההגדרה העצמית של העם הפלסטיני. ומה עוד? זה מחולק לשלוש אוכלוסיות. אזרחי ישראל זה שוויון לפני החוק, הפליטים זה
פליטים מחוץ לפלסטין ההיסטורית. זכות השיבה. ובשטחים הכבושים ביטול הכיבוש. כן, אבל האמת שאני ראיתי את הרשימה לפני שבאתי לפה, שזו רשימה מאוד ארוכה. אני באמת חושב שהעיקרון שאני טבעתי אותו קודם, הוא כולל בתוכו יותר משלוש הזכויות האלה. זאת אומרת, פלסטינים שזכות אדם וזכות אזרח בסיסית שלהם נשללת בגלל הציונות או בגלל מדינת ישראל, המאבק העולמי הזה הוא למענם, הוא למען השבת הזכות הזו, או ביטול העושק והדיכוי של הזכויות האלה. צריך להבין את המורכבות שהתנועה הזו לא רוצה להיות תנועת השחרור הלאומי הפלסטינית. זאת אומרת, היא לא טוענת שהיא תקבע מה יהיה ההסדר, מה יהיה הפתרון, מה יבוא במקום המציאות הקיימת. היא לא יכולה לעשות את זה. היא רק אומרת, זו הדרך היעילה ביותר של העולם להביע כלפי מדינת ישראל את את הזעם, את אי ההסכמה ואת הדרישה לשינוי המציאות הקיימת. אני בכוונה אומר את זה כך, כי יש פה בעייתיות. אני מציין את זה כבעיה, לא כפתרון לבעיה. ואני טוען שלמרות הבעייתיות, התנועה הזו הולכת ומתרחבת, התנועה הזו מאוד פופולרית, ויש לה הישגים מאוד מאוד רציניים. למותר לציין שאם הפלסטינים לא יפתרו את שאלת הייצוגיות, ואם העולם הערבי או העולם הרשמי לא ישנה את המדיניות שלו כלפי ישראל, אז ה-BDS גם כן תישלח לפח ההיסטוריה של, לפח ההשפעה של ההיסטוריה. זאת אומרת, ההצלחה של התנועה הזאת תלויה בעוד כמה דברים נוספים, כדי שההיסטוריה תשפוט אותה כמרכיב מאוד חשוב שהביא לשינוי בארץ. עכשיו בואו נגיע לישראלים בתוך העניין הזה. אז הדבר הראשון הוא יכולת, ואני לא יודע, ואני מניח שזה מאוד קשה, זה באמת היכולת של אזרח ישראלי יהודי. אני משתמש במונח הזה, ואפשר לעשות הרצאות שלמות האם הוא מונח טוב או לא טוב, אבל אני יודע שבשפה שלנו המשותפת אנחנו יודעים על מי אנחנו מדברים. אז האזרח הישראלי היהודי שמסוגל לקבל את לקבל שתי הנחות יסוד, יכול בכלל להיות לדעתי שותף יעיל במערכה הזו. אחת, זה אזרח בעל תודעה היסטורית די עמוקה, שהמבנה הפוליטי שבו הוא חי הוקם בחטא, מתקיים בחטא, ועומד על בסיס לא מוסרי, כזה שלאותו אזרח אין יותר רצון להיות שייך אליו, הוא גם לא רוצה שהמבנה הזה ידבר בשמו. אני מתאר את זה בצורה הכי קיצונית, אפשר כמובן בצורות יותר מתונות לתאר את היחס בין אזרח לשלטון, למדינה או לשלטון, שהבסיס האידיאולוגי שלו כבר לא מקובל עליך. ברור לי שיש דרגות שונות של תיעוב, יש דרגות שונות של אי נחת, ויש גם דרגות שונות של מוכנות לפעול בהתאם לניתוח הזה. בשפה יותר מקומית, זה המעבר נגיד ממחנה השמאל ציוני למחנה האנטי ציוני. אבל גם זו הגדרה קצת פשטנית מדי, ולכן אני גם איתה קצת נזהר. אבל אני באמת חושב שההנחת היסוד הראשונה היא דומה להנחת היסוד של אזרח לבן בדרום אפריקה תחת שלטון האפרטייד. שהמשטר הבסיסי של המדינה שבה אני חי, לא המדיניות הספציפית הזו או אחרת, אבל שהמשטר הבסיסי שאליו אני משתייך, הוא משטר שהוא פסול בעיניי. מוסרית, אידיאולוגית ופוליטית. מה אני עושה מול זה יכול להיות מאוד שונה מאדם לאדם, וחלק מהאנשים יכול להיות שכבר 50 שנה פעילים, אולי אפילו 60 שנה פעילים אל מול אי המוסריות של המשטר ביניהם, ויש כאלה שיכול להיות שרק הצטרפו אתמול. ה-BDS מהבחינה הזו, אם אתה תומך בו כאזרח יהודי ישראלי, לדעתי קודם כל בבסיס יש איזושהי התנתקות מהאידיאולוגיה הציונית מבחינה מוסרית, לא רק מבחינה פוליטית, גם מבחינה אישית ותודעתית. אז זה הנחה ראשונה.
זה לא אומר שיש אנשים שאם תשאל אותם והם יגידו לך אני תומך ב-BDS אבל אני עדיין ציוני. אני אפילו מכיר גם, אני יכול לגעת את השמות. יש, אני מכיר אנשים ואני לא חושב שיש איזה מרפאה שבה אני יכול להכניס מישהו ולהגיד לו, תראה, לפי תוצאות המעבדה אתה לא ציוני. והוא יגיד לך, מצטער מאוד, יכול להיות שהרנטגן אומר... כן, כן, יכול להיות. אז אני אומר, אני לא מתווכח עם אנשים, זאת אומרת שאנשים באים ואומרים לי, תשמע, אני גם בעד ה-BDS ואני גם ציוני, אז אני אומר לו, מזל טוב, בסדר, אין לי שום בעיה עם זה. אני עדיין חושב בתודעה, לפני שעה דיברתי עם איזה חבר על מישהו שתומך במדינה דו-לאומית כפתרון. ועברנו משפט משפט על כל מה שהוא אומר, ואמרנו, אבל הוא לא תומך במדינה דו-לאומית. ואז אמרנו, אבל זה לא מה שמשנה. מה שמשנה, שכתוב מאמר תמיכה במדינה הדו-לאומית. זה לא משתמע מן המאמר. מן המאמר משתנה שהאדם הזה מתאב לאומיות באשר היא. אבל הוא תומך במדינה דו-לאומית. אז אני אומר, מבחינה הזו אין פה הגדרות אובייקטיביות, אבל אני חושב שבבסיס, מי שהולך לתמוך ב-BDS, בצורה גלויה, כאקט מוסרי, כאקט פוליטי, צריך להבין איפה הוא נמצא מול החברה היהודית הישראלית, מבחינה הזו. לא בכדי אני חושב שזה נחשב היום לחטא הגרוע ביותר, לקו האדום החמור ביותר שאתה חוצה כישראלי יהודי, ויש הוכחה חוקתית לעניין הזה. הכנסת חוקקה חוק נגד תמיכה בחרם על ישראל, לא בכדי. זאת אומרת, החברה הישראלית משדרת לך גם, שעצם התמיכה ב-BDS מסתירה משהו הרבה יותר עמוק ביחס שלך לציונות, גם בערכה ההיסטורית שלך של הציונות, וגם בניתוח העכשווי שלך של המקום של האידיאולוגיה הציונית. זו ההנחה הראשונה שעל פי על דעתי מאפיינת תומך יהודי-ישראלי ב-BDS. ההנחה השנייה היא, אני כבר הזכרתי אותה קודם, אני רוצה להבהיר אותה קצת יותר לעומק. זה שכנוע עצמי עמוק לדעתי, ומבוסס, שאפילו לפעמים משחרר אותך מדברים אחרים, שבאמת אין טעם לבזבז אנרגיה וזמן על כל מה שהחברה הישראלית ותומכיה קוראים לו בשם כולל תהליך השלום. לא משנה איך נקרא לזה. זה יכול להיות יוזמת ג'נבה, זה יכול להיות ה-Kissing Cousin Industry, התעשייה של הנשיקות בין בני דודים, זה כל מעגלי התמיכה האלה שמעבירים את העץ מאחד לאחד, ויהודים וערבים מספרים אחד לשני, בעברית כמובן, לא בערבית, בעברית אחד לשני, כמה הם אוהבים אחד את השני, ויהודים לוקחים ערבים לטיולים כדי לכבוש עוד פעם את הארץ ביחד. ואז יש, זאת אומרת, זה מין השתחררות, מההרגשת הנוחות של הפעיל השלום היהודי הישראלי הקונבנציונלי, שבאמת הרגיש טוב עם עצמו, ולפתע לא רק שהוא לא מרגיש טוב עם עצמו יותר, או היא לא מרגישה טוב עם עצמה יותר, יש תחושה מאוד קשה על מה שעשית עד לאותו רגע. זאת אומרת, אתה צריך להיות מין אנתרופוזוף כזה שאומר לצלך, לא משנה בכלל מה עשיתי עד היום, חשוב מה אני עושה מהיום. כי אחרת אתה באמת נתקע באיזה מין מרמור עצמי כזה על הזמן שבזבזת, כמו בבדיחה היהודית, לחפש את המפתח איפה שהיה אור, ולא איפה שהוא הלך לאיבוד. עכשיו, זה לא קל, זה לא קל, כי זה ערעור על העמדות המוסריות שלך, לתפיסות הפוליטיות שלך. עכשיו, ככל שהיית מעורב בזה, ואני מדבר באופן אישי, ככל שהיית מעורב בזה באופן יותר רשמי ומוסדי, ככה ההחלטה היא הרבה יותר קשה, היא הרבה יותר קשה. לזה מתווסף עוד משהו קטן אבל עצום לדעתי בעוצמה שלו שהוא שייך לעניין הזה. והוא רק דומה לקבוצה אחת שאני הכרתי, זו קבוצה של גרמנים שהאיום הנאצי נפל להם בזמן הנכון כדי לא להיות חלק ממכונת הזוועה הנאצית בגרמניה. זו ההרגשה הזו שכמה מהחברים הפלסטינים הישראלים לאחרונה גילו וכתבו לנו כמה מכתבי עידוד על העניין הזה, מי שזוכר בעיתון הארץ ומקומות אחרים. הבדידות שלך. הבדידות שלך. זאת אומרת, אתה
ניתוח שכזה באמת מנתק אותך ממרבית האנשים שמגדירים את עצמם כיהודים במדינת ישראל. אז נכון, נכון שיש רשתות תמיכה ויש עמותות ויש אגודות, אבל בסך הכל ההרגשה שבה אתה מסתובב וללכת ולהגיד, רוב האנשים שמסביבי, המורים של הילדים שלי, התלמידים שלומדים עם הילדים שלי, השכנים שלי, האנשים שנותנים לי שירותים, אנשים שנמצאים בכנסת, בתקשורת, כל האנשים האלה, מבחינתם, אני חציתי איזה נהר שאני לא יכול לחזור ממנו אפילו, אחורה. אני ראיתי את זה על אקדמאי ישראלי אחד, שאני לא אזכיר את שמו, שהוא לא חצה את הנהר, הוא נשאר כזה באמצע, באמצע הנהר. וכשהוא הבין את מה שהוא עושה, הוא הבין שהדרך היחידה לחזור בחזרה לנהר, זה לטעון שא' הוא אף פעם לא ניסה לקפוץ מעל הנהר, ושבעצם אין נהר, שאין נהר בכלל. זאת אומרת, אין בכלל מה לעבור. ואז הבנתי גם פסיכולוגית את העניין הזה. עכשיו אני חושב שזה חשוב מאוד העניין הזה, כי אפילו ללבנים בדרום אפריקה, שתמכו ב-ANC, ונאבקו ושילמו מחיר יקר על התמיכה שלהם בנפילת האפרטהייד, היו רשתות תמיכה הרבה יותר ברורות ממה שיש ליהודים ישראלים שתומכים ב-BDS, אני חושב. זה חשוב מפני שזה תנועה שמתחילה רק, ולכן יש פה תרגיל מאוד יפה, משהו שנקרא תנועה מבפנים למען החרם, ששני אנשים קוראים לעצמם תנועה, אז הם חושבים שהם 20,000. הם עדיין יכולים להיות רק שניים. אז זה גם חשוב אולי, לבנות מבנה לפני שהמבנה קיים. אני רק אומר שזה דורש איזושהי הכרה, הסתכלות אמיצה במציאות, ולא איזה ניסיון לחשוב שאתה חלק ממשהו שעדיין לא ממש קיים. הדבר האחרון שאני רוצה להגיד על הנושא הזה, שאם לוקחים את כל ההנחות האלה ביחד, כל ההערכות האלה ביחד, והופכים אותם לעמדה פוליטית, עקרונית ומוסרית, אנחנו בעצם נוטשים, אנחנו עוזבים, אנחנו משאירים מאחורינו את הניתוח המקובל של הסכסוך, לא רק בתוך מדינת ישראל, גם על ידי חלקים במנהיגות הפלסטינית, גם על ידי מרבית האנשים שעוסקים בסכסוך ברחבי העולם, בתפקידים רשמיים וחצי רשמיים, אנחנו נוטשים את הניתוח של הסכסוך כסכסוך בין שתי תנועות לאומיות, ומחזירים אותו לניתוח שכבר הציעו אותו בעבר אנשים אחרים, אבל צריך להתאים אותו ל-2014, לניתוח שאומר אין פה מאבק בין שתי תנועות לאומיות, יש פה מאבק בין תנועה קולוניאלית והתושבים הילידים המקומיים. וחלק מהמתיישבים הקולוניאליים רוצים לעזור לילידים להשתחרר. שזה מהפך עצום למרבית הישראלים היהודים. תמיד הייתה קבוצה בקרב החברה היהודית הישראלית שניתחה את הדברים בצורה כזו, אבל זה היסטוריה. ב-2014 לנתח את זה בצורה כזו זה לעמוד מול קואליציה מאוד חזקה. מאוד מאוד חזקה, לא רק בתוך ישראל. השיח ההגמוני בעולם הוא שיח שאומר שלום מבוסס על הסדר רציונלי בין שתי תנועות לאומיות שנאבקות על אותה כברת ארץ. השיח המקובל אפילו בחלק מהחוגים שתומכים בנושא הפלסטיני הוא עדיין כזה. לא במקרה גם החברים הכי טובים שלנו שתומכים בנושא הפלסטיני, כמו נועם חומסקי ונורמן פינקלשטיין, לא תומכים ב-BDS. זה לא מקרה. לא מקרה כי הם מבינים, אנשים מאוד אינטליגנטים, אנשים מאוד מאוד משכילים, הם יודעים שתמיכה ב-BDS, ובזה הם צודקים, מי שמנסה להתווכח איתם עם זה טועה, שתמיכה ב-BDS לא מקבל את הניתוח של הסכסוך כסכסוך בין שתי תנועות לאומיות. אלא מתכוון לכך שיש מצב קולוניאלי מתמשך, שהדרך היחידה לפתור את הסכסוך זה דקולוניזציה, זה פירוק הקולוניאליזם הציוני ומציאת מבנה פוליטי אחר במקומו. מן הסתם מבנה דמוקרטי, אזרחי,
חילוני, לא חילוני, על זה עוד אנשים יתווכחו וידברו. אבל זה כבר הסיפור שבו הישראלים היהודים הופכים להיות רלוונטיים. זה הרכבת השלישית שצריך לקחת. אחרי שה-BDS מצליח, זה לבנות את החברה העתידית. זה כמובן, רוב האנשים שתמכו ב-BDS מבחוץ לא רלוונטיים לדיון הזה. הם לא הולכים לבנות פה את החיים המשל. אומן, תתרשם פה בשלם. מחיר גבוה בשביל העמדות. אין ספק, אני לא אמרתי, לכן אמרתי, זה אנשים ש... אני אמרתי שהבעיה ב-BDS, שהוא גם לא נתמך בגלל העניין של הניתוח, זה גם אנשים שבאופן כן ואמיתי תומכים בעניין. הוא נמוך ניסה בישראל. 100%, אנחנו נדון בכל הדברים, אני מיד מסיים, אין לי עוד הרבה מה להגיד על זה, אז כך שאני מיד גומר עם העניין הזה. זאת אומרת, יש פה מודל שמזכיר את הלבנים בדרום אפריקה, שהצטרפו ל-ANC. עכשיו, נשאלת השאלה, ותמיד אני נשאל את השאלה הזו, אם זה המודל שאתה מדבר עליו, אז למה לא כולנו אורי דייביס? אז קודם כל יש המון סיבות. למה לא כולנו? אורי דייביס. זאת אומרת, למה לא כולנו ביקשנו להצטרף לאשף, ברגעים הנכונים בהיסטוריה? לא, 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 זה שאלה רטורית, אני לא עונה על זה. אני לא הולך לענות על השאלה הזו. אני לא הולך על השאלה הזו, אני רק אומר שזה נכון, שהבעיה של מגבלות היסטוריות, הבעיה של מגבלות היסטוריות, שהן מראות לך שלא תמיד המציאות ההיסטורית דומה במקום למקום. רוב האנשים, אגב, אתה לא צריך להסביר להם למה המצב של אדם לבן שמצטרף ל-ANC לא דומה למצב של יהודי ישראלי שמצטרף לאש"ף. כי המציאויות הן לא אותן מציאויות היסטוריות. אבל באופן עקרוני, תשכחו רגע מהעניין הארגוני, למי אתה מצטרף, ותחשבו על העניין העקרוני, לא למי אתה מצטרף, אלא למה אתה מצטרף. במובן של למה אתה מצטרף, הדמיון מלא. למה אני מתכוון? שהאדם הלבן שהצטרף ל-ANC, הצטרף למאבק לשינוי טוטלי של המשטר שתחת בו הוא חי. אגב, לא הייתה שאלה של זכות הקיום של דרום אפריקה, כמדינה. זו לא הייתה השאלה. אלא שינוי המשטר של דרום אפריקה. ושהדרך היחידה לשנות את המשטר בדרום אפריקה היא לתמוך במאבק של ה-ANC, כולל המאבק המזוין של ה-ANC, ובחרם מבחוץ. אנחנו ב-2014 במציאות אפילו היסטורית קצת יותר נוחה. במובן הזה של אנחנו לא נדרשים באמצעות ה-BDS, ואולי זו אחת הסיבות שאנחנו עושים את זה, אם אנחנו כנים עם עצמנו, אנחנו לא נדרשים לתמוך במאבק המזוין הפלסטיני. גם אסור לנו להגיד את זה מול מצלמות, כי זה, נדמה לי, זה עד 8 שנים מאסר במדינת ישראל. ואתה תומך במאבק המזוין הפלסטיני באופן גלוי. זה עזרה לכל מי שרצה לקפוץ בזה. כן. אני אומר את זה מול המצלמה. אבל יש לנו חברה, בגלל המציאות המאוד מורכבת, של מי מייצג את הפלסטינים? מי קובע מה האסטרטגיה הפלסטינית? מהי האסטרטגיה הפלסטינית? התמיכה במאבק הכי לא מזוין שיש, הכי לא אלים שיש, כנגד המשטר ואופיו, למרות שזה מנוסח כתמיכה בזכויות, כנגד אופי המשטר, ומתוך כמיהה למשטר אחר לגמרי, שיארגן את החיים של יהודים וערבים בין הים התיכון לירדן, משום שזו עמדה לא של תמיכה במאבק אלים, אלא בשינוי דרמטי של המציאות, במאבק לא אלים כדי להגיע לזה, נדמה לי שאנחנו מצאנו דרך טובה, אלה בינינו שהבינו שלא מדובר פה במאבק בין שתי תנועות לאומיות, שהבינו שתהליך השלום היה בזבוז זמן ואנרגיה שאפשר לישראל להעמיק את ההתנחלויות, להעמיק את הדיכוי, להמשיך את הטיהור האתני, להמשיך את הכיבוש. לא אמרתי, אני לא מדבר בשמך, אני מדבר בשם אלה שדעתי תומכים ב-BDS, אבל מיד נפתח את הדיון הזה. ונתן לנו משהו שהוא הרבה מעבר מתמיכה במערכה מסוימת. זה לדעתי עוזר לארגן את המחשבה של הדיסידנטים היהודים בתוך מדינת ישראל. עכשיו, יש למאבק בתוך מדינת ישראל, כנגד הציונות, כנגד המדיניות הרשמית של מדינת ישראל, למאבק הזה יש הרבה פרקים, ויש בו הרבה גיבורים ואנטי גיבורים.
ואני בספר החדש שלי, שנדמה לי שיש פה כמה עותקים, The Idea of Israel, באנגלית, אני מנסה לתאר את המאבק הזה, אני מקווה בצורה הוגנת, למרות שאני בטוח שאחרים תארו אותו בצורה אחרת. יש פה היסטוריה של יהודים שחיו בישראל כמעט מהרגע הראשון, שחשבו שהאידיאולוגיה ההגמונית היא הסיבה לכך שהסכסוך ממשיך. לא מדיניות זו או אחרת, ולא העמדה הערבית ולא העמדה הפלסטינית. פה אף אחד לא המציא את הגלגל, פה הגלגל כבר התגלגל, אבל התגלגל בצורות שונות. ה-BDS, לדעתי, זה התמיכה העולמית הראשונה הרחבה בתפיסה הזו. בתפיסה הזו. זאת אומרת, יש פה פעם ראשונה רעיון מארגן שמחבר מחשבה אנטי-ציונית, פוסט-ציונית, לא ציונית, קראו לה שתקראו לה, אבל מחשבה שיוצאת מהסד של השמאל הציוני. במחנה השלום הישראלי, יוצאת מהסד הזה, מארגנת שיתוף פעולה מחשבתי ואפילו פעילות בין הקבוצה הזאת בפנים, לקבוצות האלה בשטחים, לקבוצות האלה בקרב הפלסטינים בישראל, לקבוצות האלה בקרב הגלות הפלסטינית ומחנות הפליטים, וכמובן, ואולי חשוב ביותר, בקשר ישיר עם תנועת הסולידריות העולמית עם העניין הפלסטיני, שהולכת ומתרחבת, והולכת ומתחזקת, ובעיקר הולכת ומתארגנת, בגלל שיש לה רעיון מארגן חדש. ויש, ובזה אני אסיים, יש פה אבסורד שאנחנו לא צריכים לפתור אותו. אחד הדברים שאתה לומד מהפילוסופים הגדולים, שלא כל אבסורד צריך, לא כל פרדוקס לפחות, צריך לפתור. אפשר גם לחיות עם פרדוקסים. יש פה באמת פרדוקס. רעיון שהוא טקטיקה. שהוא בסך הכל טקטיקה. מה זה BDS? זה טקטיקה. זה לא תוכנית של איך אנשים יחיו פה כשיש שלום. זה אפילו לא אומר לנו בדיוק, אם זה יהיה אפקטיבי, איך בדיוק ישראל תשנה את המדיניות שלה. איך בדיוק הפליטים יחזרו לפה. איך בדיוק יקום פה משטר דמוקרטי. הפרדוקס הוא שהרעיון הזה שהוא בעצם במהות שלו טקטיקה, הוא אמצעי, הופך למשהו הרבה יותר גדול מטקטיקה. הוא הופך להיות משהו מאוד עקרוני שמחבר את כל מי שמאמין בצורך בשלום צודק ומוסרי בנושא הפלסטיני, מבלי שיש לו גוף מייצג פלסטיני ברור, מבלי שהוא פתר את המחלוקות השונות בקבוצות הפלסטיניות, מבלי שהוא יודע איך לפגוע בעוצמה האדירה שיש למדינת ישראל להמשיך את מדיניות הדיכוי והעושק והכיבוש שלה. זה הכוח של ה-BDS, זה גם החולשה של ה-BDS. זה קורה לפעמים בהיסטוריה. שמה שנותן לך כוח הוא גם לפעמים גם מה שמחליש אותך. אני עדיין חושב שלנו בישראל למשל, זה נייר ליטמוס מצוין לדעת מדי פעם, אנחנו רוצים לעשות ספירת מלאי. עם כמה יהודים ישראלים יש לנו אפשרות לשתף פעולה, לשנות את המשטר מבפנים, ולהיות חלק מצעידה היסטורית לעתיד אחר, מבלי לבזבז זמן ואנרגיה על שיחה לא רלוונטית, על תוכניות שלום לא רציניות, ועל אידיאולוגיה, תמיכה באידיאולוגיה שהיא גזענית, היא קולוניאלית, ושל רובנו לא כדאי להיות מזוהים איתה. ואפילו לא להזדהות איתה. אני חושב שהשפה היא פה מאוד חשובה. כשמשתמשים במונח שינוי המשטר לגבי עיראק או לגבי סוריה, או אפילו לגבי סרביה בתקופה מסוימת, זה נחשב לשיח לגיטימי בעולם. כשמדברים על שינוי המשטר בישראל, זה נחשב לאנטישמיות או רצון להשמדת מדינת ישראל. אני חושב שה-BDS ייראה בעיני הישראלים כמובן, קריאה, לא רק בני הישראלים, תקרא את נורמן פינקלשטיין ונועם קומסקי, זה קריאה להשמדת מדינת ישראל ביניהם, כי בדיוק הם לא יכולים לעשות את ההבחנה שאתה עושה. זאת אומרת, אני עכשיו, למשל, נורמן פינקלשטיין מאוד חשוב בעניין הזה. הוא אומר, לפי החוק הבינלאומי, ה-BDS הוא לא חוקי, כי הוא לא מכיר בזכות של היהודים בישראל להגדרה עצמית. הוא רק מתעסק עם זכות ההגדרה העצמית של הפלסטינים. ועכשיו, אני אומר שהפלפול המשפטי הזה בעיניי הוא לא מעניין. ככה אני טוען. מה שמעניין אותי זה בדיוק הפרדוקסים האלה שעליהם אני מדבר, וזה גם נכון לגבי החברה הישראלית.
איך שלא נתאר את זה, איך שלא נייפה את זה, וזה בוודאי גם לטובת הישראלים. בוודאי, אנחנו מאמינים ש... הרי מה יהיה התחליף ל... אם לא יהיה פה BDS, מה יהיה התחליף? התחליף יהיה קודם כל הרבה הרבה יותר קורבנות פלסטינים, ובסופו של דבר בהיסטוריה גם הרבה יותר קורבנות יהודים, כי הם נמצאים במזרח התיכון בכל זאת. אז מהבחינה הזו זה אולי צריך להיות ברור, אבל אולי צריך להגיד את זה. אבל האקט הראשון בניתוח של מצב קולוניאלי שהופך למצב לא קולוניאלי, הוא פגיעה קשה בזכויות של הקולוניאליסטים. וצריך להגיד את זה. זכויות היתר של הקולוניאליסטים. שבעיני הקולוניאליסטים לא נראים זכויות יתר, אלא נראים... זה נכון. 100%. בסדר, אני... זה נורא חשוב מה שאתה... אלי, אלי... בסדר. העניין הזה של הלא רלוונטי הוא נורא מאוד חשוב, ולכן אני חושב שהשיחה הזו היא נורא חשובה. בצדק אני חושב, בצדק, מפגש של BDS בניו יורק, ממש לא אכפת לו מה הישראלים חושבים על ה-BDS בשלב הזה. להיות הוגן. ממש לא אכפת, ובצדק, לדעתי גם בצדק. זה לא אומר שלנו זה לא אכפת, לנו זה כן אכפת. לכן אני אומר, ההערה שלך היא מאוד חשובה, איתן, ואולי למשל פילוסוף כמו אורן בנדור ניתח את זה יפה כשהוא אומר, כשאני קורא להטלת חרם אקדמי על אוניברסיטאות בישראל, אני בעצם מתחיל שיחה קשה עם האוניברסיטאות האלה. אני לא רק מחרים אותם, אלא אני גם נמצא איתם בשיחה מאוד קשה על מי הם, איפה הם נמצאים ומה הם עושים. כך שבהחלט, זאת אומרת, אני מקבל את זה. אני רק חושב שאנחנו מדברים פה על מכה חזקה על הראש, והראש הוא שלנו. לשכנע אנשים שמכה על הראש זה לטובתם, לא פשוט. לא פשוט. לא פשוט. אני לא, אני מקבל את הניתוח שלך לגמרי בעניין הזה, אבל אני באמת חושב שהמוטיבציה הלא אלימה, למשל, מאחורי ה-BDS, בצד הפלסטיני, זה תחושת הדיכאון שהייתה אחרי התקופה של המתאבדים. של המתאבדים. התחושה שזה לא רק לא משחרר, אלא שזה פוגע פגיעה קשה מאוד במרקם החיים הפלסטיני. זאת אומרת, המאבק המזוין על כל צדדיו, ואני מניח שיש לא מעט אנשים בעזה שמרגישים עכשיו ככה, שהמאבק המזוין תמיד איכשהו מותיר את הפלסטינים במצב הרבה יותר קשה ממה שהם היו קודם. מבחינתם זה מאבק כנגד אידיאולוגיה גזענית, כובשת ומקפחת. מה עושים אלה שהם חלק מהאידיאולוגיה? וכולנו מכירים את הבעייתיות הפלסטינית עם נושא הנורמליזציה. כן, כן לתת לישראלים להופיע, לא לתת לישראלים. זאת אומרת, אני אומר, הדברים האלה הם נכונים, אבל איזושהי הכרה צנועה של התפקיד ההיסטורי המשני שלך בשלב הזה, כי אתה זה שצריך לחטוף את המכה. אחר כך ירצו לבנות איתך משהו, לכן הם צריכים להיזהר שהמכה הזו לא תהרוס את הבנאי של העתיד. אפשר לשים את זה ככה. יש היום אגודות אקדמיות שכאגודות משתתפות בחרם האקדמי על ישראל, שבו הן מבחינות בין קשרים מוסדיים עם האקדמיה הישראלית לבין קשרים אישיים. זאת אומרת, הם לא מסרבים לארח אקדמאים מישראל, הם גם לא אומרים, למרות שהם ממליצים לאקדמאים באופן אינדיבידואלי לא להגיע לישראל, אבל החרם לא כולל איסור על נסיעה לישראל, אבל ההמלצה היא לאוניברסיטאות, או למי ששייך לתחום המחקר של אותם אגודות אקדמאיות, לא לשתף פעולה מוסדי או ארגוני עם אגודות מקבילות בישראל, לא לעשות כנסים משותפים, לא לעשות פעילות מחקרית משותפת, ובמידה והאוניברסיטאות מושקעות בקרנות הפנסיה שלהם, בישראל, למשוך את הכספים שמושקעים, מי הנושא הזה? שמרוויחות. אז זאת אומרת, וזה לא רק עניין, זה לא רק הצלחה, שבו את יכולה, אני יכול לתת לך רשימה של האגודות וכו', זה גם הצלחה של יצירת אווירה. אולי הביטוי המוצלח ביותר של האווירה הזו הוא מכתב שכתבו לעיתון הארץ לפני שנתיים לדעתי,
שלושה שגרירים שסיימו תפקידם, כמין מכתב לממלא לאלה שיבואו בעקבותיהם. השגריר מאירלנד, השגריר מלונדון והשגריר מספרד. והם כתבו שככלל השהות הייתה מאוד לא נעימה, כשגרירים ישראלים במקומות האלה, שזה מאוד מעניין, כי פעם זה היו המקומות שכולם נאבקו עליהם להיות שגרירים. לא רצו להיות בליבריה ובמיקרונזיה. ושהחלק הכי לא נעים בשירות הלא נעימה היה כניסה לקמפוסים אוניברסיטאיים במדינות האלה. זאת אומרת, שגרירים ישראלים בכל רחבי אירופה וגם בארצות הברית משתדלים לא להגיע לקמפוסים. זאת אומרת, זה לא רק עניין של ניתוק קשרים מוסדיים, אלא תחושה שהמרחב הזה לא ישראל הרשמית לא רצויה. וזה מהפך אדיר למי שמכיר את ארצות הברית וקנדה ואירופה לפני 20 שנה, זה היה בדיוק ההפך. זה היה בדיוק ההפך. ב-40 שנה זה לא היה להפך. יכול להיות. ב-68, 69, 70. כן. המהפכה האדומה. כן. זה היה ככה. 100%. אז בכל מקרה זה הישג של המדיעת. המישור השני הוא שכנוע ממוקד של חברות עסקיות, כלכליות, בנקים, איגודים מקצועיים וכו', לא להיות קשור בשום פעילות כלכלית שקשורה בשטחים הכבושים, לא בתוך ישראל עצמה, אלא בשטחים הכבושים. מרכבות קלות עד למפעלי מים. כן, כן, אני לא רוצה לפרט. אני אומר, אבל יש בהחלט אפילו התחלה של משמעות כלכלית לחלק מהמפעלים בתוך השטחים על הנושא הזה. מה עוד שזה הולך ומחמיר, זאת אומרת, גם בודקים אם המפעלים האלה משתמשים, הם שותפים למפעלים בתוך ישראל. ההיבט השלישי, שהוא לדעתי מאוד חשוב, הוא ההיבט שאני אקרא לו של הכוכבים. זאת אומרת, אנשים שהם ידועי שם מאיזושהי סיבה, זמר, שחקן קולנוע או סטיבן הוקינס, שעצם ההתלבטות שלהם אפילו בעניין של הביקור בישראל, כמובן, אם הם מגיעים לעצם ההחלטה לא להגיע לפה, אז ההדים הם אפילו יותר משמעותיים, כן? אבל עצם ההתלבטות שלהם היא לא רק חשובה בעניין שזה מביא, בעובדה שזה מביא את ה-BDS, מציף אותו כנושא. זה חשוב כי זה התקופה היחידה שיש בו דיון אינטנסיבי בתקשורת העולמית בעוולות הישראליות. זאת אומרת, רק יש שני מקרים שבהם התקשורת העולמית דנה במדיניות הפושעת של ישראל. שישראל מגזימה, כמו בצוק איתן, או שיש איזו פעילות עם פרופיל גבוה של ה-BDS. בדרך כלל, מדי הרבה דברים קורים בעולם, ולצערי מדי הרבה דברים קורים באזורנו, מכדי ששריפה אפילו של נער פלסטיני תתפוס כותרות בעולם. BDS והגזמה ישראלית, ולכן ה-BDS יש לו אפשרות יותר רצינית, אני חושב, להשפיע על סדר היום. אחד הנושאים המעניינים עלה, כשרק התחיל הדיון על החרם האקדמי, אני זוכר ששאלו אותי באופן אישי, למה אף אחד מהמרצים הערבים באוניברסיטת חיפה לא היה חתום על מכתב התמיכה בי, כשהאוניברסיטה שלי רצתה לזרוק אותי בגלל התמיכה שלי בחרם. אף מרצה ערבי לא העיז לחתום על המכתב הזה. ואז אמרתי משהו נורא נוח. אמרתי, אני לא בנעליים שלהם, אני לא שופט אותם. כנראה, כשאתה מגיע לגיל 60, אתה שופט את כולם, אתה לא עושה חשבון. אז אני כן שופט אותה. אבל אז, זה היה לפני הרבה שנים, אז זה עולה לי נעים. אז אמרתי, לא, יצאתי מזה, אמרתי, זה בא, תשאלו אותם. באיזשהו מקום גם אולי צדקתי, אמרתי, מה אתם שואלים אותי? זה לא בעיה שלי, זו בעיה שלהם הרי. אבל כמובן שזה רק קצה הקרחון של בעיה הרבה יותר משמעותית. אני חושב שיש לזה שני היבטים. כשאתה תלך לארגון כמו מוסאווה, או לארגונים אחרים שעוסקים בזכויות אזרח, כמו עדאלה, זכויות אזרח פלסטינים בתוך מדינת ישראל, הם יגידו לך, אולי כתירוץ, אולי כעמדה אמיתית, כל עוד אין החלטה אסטרטגית של המנהיגות הפלסטינית בנושא הזה, אנחנו לא יכולים כארגון להיות לפני ההחלטה. זאת
אומרת, מה שיכול לעשות, יכולה לעשות קבוצת סולידריות בחוץ, אנחנו לא יכולים לעשות בפנים. אגב, אם תדבר עם אנשי ארגון מוואטן ברמאללה, עם אנשי לא ברמאללה, תדבר עם NGOs ברמאללה, הם יגידו לך את אותו דבר. יגידו לך את אותו דבר. אגב, כולם יגידו לך שבאופן עקרוני הם תומכים בזה. והם אפילו אולי חתומים. רגע, רגע, אז אני אומר, אז בדיוק אמרתי להגיד את זה. הם חתומים על תמיכה בזה. לא, אבל יש הבדל בין הצהרה ארגונית. זאת אומרת, זה מצב מאוד מורכב. זה מין מצב כזה שבו, נאמר ככה, החתימה העקרונית והפעילות הממשית לא עומדים אחד מול השני תמיד בהתאמה מלאה. וזו בעיה, זו בעיה. עכשיו, לא תמיד הדין, לא מחרימים, הם לא מחרימים. אבל יש גם עוד עניין שאם יאכפו את החוק, יאכפו כנראה את החוק. עליהם, זה גם נכון, גם זו שאלה. זאת אומרת, יש פה, הם קצת כמו בית המשפט העליון מהבחינה הזו. יש עמדה עקרונית, אבל היא לא מיושמת בהכרח. אני חושב שלעניין הזה קשור משהו הרבה יותר עמוק, לדעתי. אני לא יודע אם זה ישמע לך סביר מה שאני הולך להגיד עכשיו. עד שהפלסטינים בישראל לא יחליטו לוותר על ייצוג בכנסת, לא תהיה להם עמדה ברורה בנושא ה-BDS. דעתי זה קשור אחד בשני. זה קשור אחד בשני. זאת אומרת, אתה לא יכול לפרק לחלקים עמדה עקרונית מול המשטר הציוני. אתה לא יכול. אתה לא יכול לבוא ולהגיד, לפעמים אני בסדר, לפעמים זה בסדר, לפעמים זה לגיטימי, אי אפשר. ולכן יש פה בכלל דיון שעוד לא התחיל, והוא יתחיל, הוא יקרה. דיון של המיעוט הפלסטיני בישראל, איפה אני נמצא ב-2014, מול המציאות, ואתה יודע מה הדבר הכי נורא במציאות, שכולנו יודעים שהמציאות הפוליטית לא הולכת להשתנות ב-15-20 השנים הקרובות. זאת אומרת, מה פירושו שסדר יום, שזכויות אדם ואזרח, מה פירושו? שסדר יום של זכויות אדם ואזרח במציאות פוליטית שלא הולכת להשתנות לתקופה מאוד ארוכה. מה התשובה הנגדית? התשובה הנגדית היא של מרץ. מה פתאום? הסדר שתי המדינות הוא מאחורי הסיבוב, כנראה לא על כדור הארץ, אבל הוא מאחורי הסיבוב, ואנחנו נגיע לסיבוב הזה, ולכן אתם יכולים לחכות, אתם לא צריכים להחליט, כי ברגע שיהיו שתי מדינות, אז תיתנו את התשובות על השאלות האלה. עכשיו, זה לא יקרה. לא יהיו פה שתי מדינות לא עוד 20 שנה ולא עוד 2,000 שנה. אז, אבל יכול להיות שגם לא תהיה עוד מדינה אחת. זאת אומרת, ההיסטוריה מלמדת שלים... יש מדינה אחת. כן, בסדר. המדינה אחת הדמוקרטית שכל אזרחיה שווים. לא דמוקרט, לא זה אני לא. לא, בסדר, שנייה. יש מדינה חמודי. אחת בפני שהמשטר שולט מהנעמד היה. לגמרי מסכים איתך. אז המדינה האחת עם המשטר ששולט, זה בסדר גמור. זה ימשיך, מהי האג'נדה של הפלסטינים בישראל והאג'נדים של הפלסטינים ברמאללה, שבאופן רשמי האג'נדות שלהם נפרדות. באופן רשמי, לפי הטענה של המנהיגים שלהם, זה לא אותה אג'נדה. הם טוענים, זה לא אני טוען, זה הם טוענים. מה הולך לקרות? BDS זה התחלת הדרך שבה מישהו מחיפה אומר למישהו מרמאללה, אין לנו אג'נדה נפרדת. עברו 21 שנה מהפעולה החברתית הראשונה בשם ה-BDS כנגד דרום אפריקה, עד לרגע שבו ממשלה רשמית תמכה בסנקציות כנגד דרום אפריקה. 21 שנה. זאת אומרת, כשהרעיון ה-BDS הדרום אפריקאי נולד, היינו צריכים לחכות עוד 20 שנה כדי שהוא יהפוך, שיהיה game changer. בגלל שינוי מסיבות היסטוריות? כן, גם, אבל גם בגלל שלקח לו להתפתח. עכשיו, איך זה התחיל? זה התחיל עם איזה גברת בדבלין, שסרבה לעשות את החשבון לגברת אחרת מדבלין, שהיו לה מוצרים מדרום אפריקה בעגלת קניות שלה. היא אמרה, אני לא עושה לך את החשבון. אז פיתרו אותה. למחרת, כל החברות שלה שעבדו ברשת הזו התפטרו, והתחילה תנועת הזה. זאת אומרת, א', חלק מהדברים הם עניין של זמן. חלק מהדברים הם נסיבות היסטוריות. אחד הדברים שאתה שומע בדרום אפריקה, זה האמירה מאוד ידועה של נלסון מנדלה. שנלסון מנדלה היה בכלא, והחבר'ה מאוד התייאשו עוד ברובין איילנד, שאלו אותו כל פעם איך זה יקרה. זאת
זאת אומרת, איך, מה היו הסימנים הראשונים שהאפרטהייד הולך להיעלם? אז הוא אמר להם, זה יקרה בבת אחת, אנחנו לא לנו בכלל מושג, ואנחנו אפילו לא נהיה בטוחים שאנחנו איפלנו אותו. וכאשר שאלו אותו אחר כך, למה התכוונת שאמרת? הוא אמר, אני התכוונתי למשל, שאני ישבתי ברובן איילנד, לא ידעתי שברית המועצות טיפול. ובגלל שברית המועצות נפלה, ארצות הברית הסכימה להטיל סנקציות על דרום אפריקה. זה לא אנחנו עשינו, הוא אמר. זה לא אנחנו תכננו. היה לנו שום קשר בנפילת המשטר הקומוניסטי, להפך, היה לנו קשרים מאוד טובים עם המשטר הקומוניסטי. אנחנו לא הפלנו אותו, ובטח אפילו לא שאפנו להפלתו. עכשיו מתברר שההפלה שלו הייתה הגורם הכי חשוב בהכנסת ארצות הברית למעגל הסנקציות נגד ישראל. אז גם זה קורה בהיסטוריה. אין דבר אפריקה. לא דבר. אחרי תשע מותר לדבר עליהם באותה נשימה. כן. זה קשור באמת לשאלה של ברית המועצות למשל. זאת אומרת, יש פה אירועים דרמטיים בסדר גודל עצום במזרח התיכון, שיכול להיות שהם יהיו אפילו קטליזטור רציני בשינוי המציאות פה, בלי שום קשר ל-BDS או לפעילות מבפנים. אני חושב שאם תרשי לי, השאלה צריכה להיות הפוכה, אל תעלבי. אני לא הייתי שואל אותה ככה, כי זו שאלה שאין לי תשובה עליה. זאת אומרת, מאז שאני הפסקתי להיות מזרחן באופן רשמי, הייתי מזרחן באופן רשמי, זאת אומרת, אני מופיע בטלוויזיה הישראלית והיה כתוב מזרחן, וידעתי שאני אסביר לצופה הישראלי מה אסד חושב, על מה הוא חולם, ואיך אפשר להרוג אותו. אז אני הפסקתי להיות אחד שיודע מה הולך לקרות, אני באמת לא יודע. אני חושב שהרבה יותר חשוב לשאול את השאלה, מה הקשר בין מה שאנחנו עושים לאירועים שקורים? ואני באמת חושב שאנחנו לא עושים מספיק בעניין הזה. ואני אתן לך שתי דוגמאות שאני חושב שהן מאוד חשובות לתנועת לכל תנועה פוליטית שרוצה לשנות מציאות. שלושה דברים, קצרים מאוד. אחד, אנחנו כולנו כבר, אנחנו פה כנראה, כי יש לנו אמון קטן מאוד בידע הרשמי שאנחנו מקבלים, במידע הרשמי, אחרת לא היינו פה. זאת אומרת, אם היינו חושבים שמה שערוץ 10 וערוץ 2 וערוץ 1 אומר זה נכון, לא היינו פה היום. אז כל סרטוני ההפחדה של צדוק, איך אומרים לו, יחזקאלי, כן, בבקשה, ידעתי שבגלל זה אתה פה, אתה רואה? אז אני אומר, זאת אומרת, אין לנו ברירה אלא לנסות להבין בכוחות עצמנו מה קורה. אין לנו מקור מידע אמין בתוך מדינת ישראל שמסביר לנו מה שקורה שם. אז אנחנו קודם כל צריכים לנסות להבין מה קורה שם. בית, אנחנו, למשל, צריכים לקבל איזושהי מחשבות שמתאימות למחשבה חדשה. אני אתן לך דוגמה. כל המדינות מסביב לסוריה, כולל מדינות עניות, כולל מדינות מסוכסכות, כולל מדינות שבקושי קיימות, קלטו מאות אלפים של פליטים על בסיס לחלוטין הומני, לא פוליטי. כן. חוץ ממדינה אחת, המדינה הכי עשירה, שאין לה שום בעיה, שחלק מהפליטים בכלל באו ממנה, לא הציע אפילו לקלוט פליט אחד. היא בכיף, היא מטפלת באיזה פצוע סורי פה ושם, שולחת אותו בחזרה למות, כי זאת אומרת, היא מתקנת אותו כדי שאפשר יהיה להרוג אותו אחר כך. זה למשל סוג של חשיבה פוליטית שאנחנו חייבים להביא לדוח הסדר. זאת אומרת, במקום לבוא ולהגיד, יש איזו סופה במזרח התיכון של מטורפים, ולשחק את השיח הישראלי ואומר, בגלל שיש סופה של מטורפים, אז מה זה משנה מה עשינו בעזה, ומה זה משנה מה אנחנו עושים לפלסטינים בגליל, הכי חשוב שהסופה הזו לא תגיע אלינו, והכל מצדיק הכל בסופו של דבר. זאת אומרת, בסוף לבוא ולהגיד, רגע, אולי אנחנו אחד מהסיבות לאש הזו. סיכוי לא רע שהטירוף קשור אלינו, שאנחנו אחד מהסיבות לטירוף הזה. ויכול להיות שהטירוף הזה יירגע אם אנחנו נשנה את המשטר פה. אם אנחנו נגיד לפליטים שהם יכולים לבוא. יכול להיות. יכול להיות שאנחנו צריכים להיות חלק מברית עם כוחות בכל רחבי העולם הערבי, שחלק מהטירוף לא נראה להם. זאת אומרת, אנחנו צריכים לשחק את המשחק. המשחק הישראלי הוא אנחנו הווילה בג'ונגל. המשחק שאנחנו צריכים לשחק הוא אנחנו אורחים לא קרואים שהפכו בינתיים להיות דיירים בשכונה. ואכפת לנו, מה? בקונטקסט הזה גם אפשר
לחשוב מה משמעות הביטוי הקהילה הבינלאומית. נכון. כי הרבה פעמים אומרים את זה וחושבים על מדינות מסוימות ולא חושבים בכלל על האזור הזה. יותר מזה, מה זה זכויות אדם? מי קבע שהמערב יקבע מה זה זכויות אדם, זכויות אזרח? זאת אומרת, יש פה המון דברים שאפשר לעשות. אני אומר, בוודאי שיש מטורפים במזרח התיכון עכשיו שרוצחים אנשים. אני לא מתכחש לזה. כן, בדיוק. זאת אומרת, בוא נאמר ככה, היכולת שלנו, גם דרך ה-BDS, לבוא ולהגיד, סדר יום של זכויות אדם וזכויות אזרח זה סדר יום אוניברסלי. וזה סדר יום שעל פיו אתה שופט האם משטר הוא לגיטימי או משטר הוא לא לגיטימי, או האם אתה רוצה להחרים אותו או לא להחרים אותו. זה נכון לגבי ממשלת בגדד השיעית כשהיא מקפחת את הסונים, זה נכון לגבי תנועת שחרור סונית כשהיא טובחת בשיעים, וזה נכון לגבי מדינת ישראל שהיא טובחת בפלסטינים. אף אחד לא יוצא מן הכלל בסיפור הזה. רוב הערבים, אם אני יכול להגיד את זה בצורה קצת מזרחנית, הרוב האנשים בעולם הערבי, אין להם שום אמון בארגון זכויות אדם אירופאי, שלא שופט את ישראל ואת דאש באותה צורה. זה נכון מה שאת אומרת באופן עקרוני, זאת אומרת לציונות יש הרבה יותר קורבנות, ואני לא רוצה לעשות ליגה של קורבנות, להגיד יש קורבנות במצב קשה יותר וקורבנות במצב טוב יותר, זה נכון. וזה, ואם הייתי יכול לקבל איזה תמונת עולם כוללת שתפעיל אותי, הייתי מקבל אותה. אני מוגבל, אני באמת מוגבל. אני, עם כמה שהייתי רוצה לפעול בכל החזיתות, אני עדיין מרגיש את החובה המוסרית הגדולה ביותר כלפי הפלסטינים. אני אישית. יכול להיות שזה קשור, כי זה יכול מאוד, אבל אני לא אלך לעבוד בעיירות פיתוח אצל יהדות צפון אפריקה, כמו שניסיתי, לשכנע אותם שהדרך שבה הם החליטו להתקבל לחברה הישראלית על ידי דה-ערביזציה היא הדרך הנכונה. יש אנשים שעושים את זה ואני תומך בהם. אני תומך בהם. אני אומר באופן אישי, אני מדבר עכשיו באופן אישי, לא באופן עקרוני. אני מסכים. אני מסכים על כל ההיבטים. אני עדיין, אולי זה הראייה, אתה יודעת, היסטוריונים, יש להם ראייה דיאכרונית, כזו נקודתית. יכול להיות שזה טעות. אני חושב שחשוב להגיע לגרעין. הבסיס זה היחס, זה הקולוניאליזם היהודי והיחס שלו לכל משהו ערבי. זה הבסיס. לדעתי כל השאר נובע מזה. עכשיו, זה נכון שאתה יכול, אנשים יכולים להיות יותר פעילים בתחום אחד מאשר בתחום אחר. והניתוח צריך להיות ניתוח כולל. אני עדיין חושב שיש משהו נכון בהדרגתיות, נקרא לזה כך. יודעת מה, אני אתן לך, אני אבהיר את זה. המון אנשים בדרום אפריקה, ובצדק, אומרים, מה אתה מספר לנו שהמצב פה היה טוב? האפרטהייד הכלכלי המשיך. בסדר, ואז אתה יושב איתם, כשאתה מגיע לדרום אפריקה, ואתה אומר להם, אתם יודעים מה, אתם צודקים. לא צריך להיות פה יותר משעתיים, כדי לדעת שהאפרטהייד הכלכלי נמשך. מה זה אומר? שאתם רוצים להחזיר את האפרטהייד הפוליטי? שזו הייתה שגיאה לבטל את האפרטהייד הפוליטי? אני אמרתי להם, אתם עשיתם נסיעה אחת ברכבת. מאפרטהייד הפוליטי למצב שאין בו אפרטהייד פוליטי. יש לכם נסיעה מאוד קשה מחכה לכם. הנסיעה לאפרטהייד, לביטול האפרטהייד הכלכלי. אמרתי להם, מאיפה שאני בא, אנחנו מתחננים למצוא, אנחנו לא מוצאים את התחנה שעולה על הרכבת שהולכת להרוס את האפרטהייד הפוליטי. משם אנחנו נצטרך לקחת עוד המון רכבות. עוד המון רכבות מאלה שאת מדברת עליהן. אז לכן אני מנסה ככה להיות ממוקד. אני בא מאנגליה, אז לכן המטאפורות שלי הכל קשור ללוח רכבות, אני כל הזמן. אז אני בא, אני צריך לחפש את תחנת הרכבת. לישראלים לא מבינים על מה אתה מדבר, שאתה מדבר על רכבות. בסדר. אתה פה מישהי שנחשבה בקבוצה ורנה? רגע, היה לה רק שאלה, או שאתה רוצה לדלג על זה. לא, לא פולו-אפ, אלא על הרשות. התגובה הממסדית. כן, כן, הקמפוסים. תראי, הרשות, אז כמו שאיתן אמר, אני כבר אמרתי, הם באמת במצב קשה. אני לא חושב שזה, אני לא אמרתי שזה זמני, אני לא יודע אם זה זמני, אין לי מושג. לא כל כך אכפת לי אם זה זמני. אני עדיין חוזר למה שאמרתי קודם. אנחנו כפעילים שלא חלק מהרשות, מאיזושהי רשות, אנחנו לא חלק מהכוח מלמעלה. אנחנו צריכים לחשוב מה זה אומר סדר יום של זכויות אדם ואזרח, מתוך ידיעה שאין לנו את הכוח מחר בבוקר לשנות את המציאות הזו. זאת אומרת, גם אם הרשות ממשיכה לפעול, אז אני נתתי דוגמה. אנשי ה-BDS באירופה אמרו, לא מעניין אותנו אם הרשות תומכת או לא תומכת. לא עניין אותם.
ולא קרה כלום אגב. הם יחסים טובים גם עם הרשות. לא קרה כלום. מה יקרה אם הערבים בישראל החליטו לא לשלוח נציגים לכנסת? מה יקרה? זאת אומרת, יש כל מיני דברים קטנים לכאורה שהם מאוד מאוד גדולים, שאפשר לעשות שהם לא קשורים לתרחיש הזה שאומר, רק כשהשלום יגיע, הדברים האלה ייפטרו. את יודעת מה, אני אתן לך דוגמאות יותר קשות. פליטים פלסטינים במחנות פליטים בלבנון, שאומרים להם שהם לא יכולים להילחם למען אזרוח בלבנון, שאסור להם לשפר את הבית שלהם, כי זה סימן שהם מוותרים על זכות השיבה, גם הם צריכים לתת תשובות על השאלות האלה. כן? וכל מי שאומר לפלסטינים הישראלים, אם אתם פותחים תיאטרון בחיפה שמקבל כסף ממשרד התרבות הישראלית, אתם עושים נורמליזציה, גם אותם זה מטריד. זאת אומרת, יש לנו עבודה מאוד מאוד רצינית להשתחרר מהמחשבה הפוליטית שמקורה בקומוניזם, שאומרת שאתה יכול לשנות את המציאות באיזו מהפכה גדולה. לא, מתברר שלא. זה נכון שמבחינה היסטורית ההתחזקות של, אולי זה אפילו בלתי נמנע, זאת אומרת, העובדה שהציונות הגיעה למין שלב בלתי נמנע שבו כל הניסיונות, בעיקר של השמאל הציוני, לטעון שישראל היא חברה שלא נמצאת, לא נמצאה אף פעם על צומת, שתמיד הלכה ישר, כי היא ידעה לשלב את הבלתי אפשרי, לעגל את הריבוע או לרבע את המעגל, זאת אומרת שאפשר גם להיות מדינה יהודית, וגם אפשר להיות מדינה דמוקרטית. כשבעצם לאורך כל הדרך, אנשים מהשמאלה לשמאל הציוני, וימינה למרכז הציוני, אמרו להם לא. והם ראו את המציאות הרבה יותר נכון. הם אמרו אין כזה דבר. אין מדינה יהודית דמוקרטית. יש או מדינה יהודית, או מדינה דמוקרטית. אין את שניהם ביחד. עכשיו, מסיבות שונות שקשורות להתנהגות של המדינות הערביות השכנות, לאינטרסים של המעצמות. הייתה תחושה שזה לא בדיוק עובד בגלל כל מיני סיבות שלא קשורות לאופי של הציונות. זה לא עובד כי אין עם מי לדבר בצד הפלסטיני. זה לא עובד כי המדינות הערביות רוצות להשמיד את מדינת ישראל, לכן אין זמן להתעסק יותר מדי עם דמוקרטיה. זה עובד כי עובדה שהעולם הגדול מקבל את הרעיון הזה כרעיון לגיטימי. זאת אומרת, קרו כל מיני דברים שבהם באופן וירטואלי אנשים חשבו שהם מתקדמים לקראת מדינה יהודית דמוקרטית, כשלמעשה הם אף פעם לא זזו קדימה. הם תמיד נשארו בצומת שבו הם צריכים להחליט. מה שתיארת בדרום אפריקה, לדעתי זה הצומת. זה עדיין לא ההחלטה מה עושים עם הצומת. זאת אומרת, אין ספק שרוב הישראלים היום מבינים את ההחלטה שהם צריכים לקבל. זה החדשות הטובות. החדשות הרעות שאנחנו יודעים איזה החלטה הם קיבלו. זאת אומרת, העובדה שהם יודעים שהם חיים יותר מאשר תמיד בחברה שמשולבת אחת בשנייה, שאי אפשר לעשות הפרדה טריטוריאלית מוחלטת בין האזור היהודי לאזור הערבי. העובדה שהם יודעים שהפלסטינים לא יוותרו עד שלא יהיו להם זכויות שוות, גורמת להם נכון להיום להגיד, הכוח יפתור את זה אז. העושק יפתור את זה. החומה תפתור את זה, שרשרת ההתנחלויות תפתור את זה, ההפצצה של עזה תפתור את זה, אם צריך נגרש, אם צריך נכניס לבית סוהר. אף אחד לא אומר נפתור את זה על ידי זה שנהיה מדינה פחות יהודית ויותר דמוקרטית למשל. שזה מה שדקלרק טוען קרה ללבנים בדרום אפריקה. אז זה לא קורה ללבנים פה. הלבנים פה שהם הרבה יותר גזענים כלפי השחורים פה ממה שהלבנים בדרום אפריקה היו כלפי השחורים שלהם, הלבנים פה עדיין באמת מאמינים דתית, באופן דתי, ובאופן, בגלל באמת פחד אמיתי וגם מניפולטיבי, שזה סוף החיים שלהם. זה לא עניין של, שהם יקבלו החלטה פוליטית שגויה אם הם יעשו את זה. שהם ילכו להתאבדות קולקטיבית. אני לא שמעתי אף לבן בשיא האפרטהייד בדרום אפריקה שטען שהרס האפרטהייד זה דווקא התאבדותית. זה משהו התאבדותי, היה עניין של זכויות יתר. פה יש תחושות מאוד קשות שצריך יהיה להתמודד איתן, אין ספק. בוא נאמר ככה, מבחינה היסטורית, בטווח הקצר, לא הולך לצמוח פה דקלרק, ולא הולך לצמוח פה תהליך של סיום האפרטהייד.
בטווח הארוך אני אופטימי, אני מאמין שזה יקרה, ואני חושב שה-BDS הוא חלק מאוד חשוב ממנו. ה-BDS התחיל במערב, מפני שהנחת העבודה הייתה והיא לא הייתה שגויה, שבמרכז התמיכה במדינת ישראל עומדת ארצות הברית. אני חושב שזה עדיין ניתוח לא רע. זה ניתוח, רק שנייה, רק שנייה. את כבר רואה את ההחלפה, אופרה, לא לכולנו יש משקפי גוגל כאלה שיודעים שהודו וסין החליפו את ארצות הברית. אני גם עוד לא בטוח שזה, עוד לא בטוח שזה נכון. בסדר, לא, אז אני אומר, קודם כל צריך לתת קרדיט לאנשים איפה שמגיע להם קרדיט. ב-2005, ההסתכלות על מפת העולם הייתה שאם אתה יכול ליצור דעת קהל בארצות הברית, בסופו של דבר, שתשנה מדיניות אמריקאית כלפי ישראל, אתה עושה תרומה חשובה. זו הייתה המחשבה. אני לא אומר שלא היה צריך לחשוב על עוד דברים, אבל אפשר לפחות לתת להם הצדקה, ודאי. עכשיו רגע, עכשיו זה מאוד מעניין מה שקורה בשאר העולם. שאר העולם הוא מתחלק לשניים. שאר העולם מתחלק לשניים. הוא מתחלק באמת לאותם מקומות שבהם יש אליטות צבאיות וכלכליות מאוד ציניות, כמו בהודו ובסין, ובהודו ובסין, ואולי גם בעולם הערבי, גם בעולם הערבי, שהופכות את ה-BDS הכלכלי למשימה עוד יותר קשה. זאת אומרת, הם תמיד ייתנו פתרונות כלכליים לשווקים שאולי ייסגרו. אבל, זה מאוד מעניין, בחברות האלה ה-BDS התרבותי עובד. הוא עובד אפילו יותר, בצורה עוד יותר מעניינת. אם את, אני הייתי במלזיה, אם את תבואי למלזיה, שזה ארץ קטנה עם 180 מיליון מוסלמים, כן, לא חשובה, כן, ואחרי זה הייתי באינדונזיה, עוד איזה ארץ קטנה עם כמה מאות מיליונים, ושם אתה נגיד אומר להם, אני יכול לדבר פה על ה-BDS, הם מסתכלים עליך כמי שבכלל מתעסק עם דברים של העבר, הם אמרו לי, אדוני, אתה רוצה לדבר על פלסטיין? יש לנו פה טריביונל, שעומד להאשים את ישראל בג'נוסייד של הפלסטינים. אתה מוכן להעיד בטריביונל הזה. זאת אומרת, מנקודת המבט של החברה המוסלמית בדרום מזרח אסיה, ה-BDS זה נשק חלש, לא משמעותי, לעומת מה שהם חושבים שעוד אפשר לעשות. זאת אומרת, זה הרבה יותר... לכן אני חושב שככה, בין שתי הקצוות האלה, בסך הכל, אם מישהו רוצה עוד לשמור על משהו שהוא שפוי, והוא לא נגרר לאלימות וכו', אני עדיין חושב שה-BDS הוא משהו שגם שווה לעבוד עליו בהודו, ואני הייתי הקינוט ספיקר בכנס גדול בהודו על ה-BDS, ובאו, אני יודע, בהודו זה לא פייר להגיד, באו הרבה אנשים, בהודו תמיד באים הרבה אנשים, אז אני לא יודע אם זה הרבה, זאת אומרת, אני לא יודע אם עשרת, לדעתי 10,000 זה כישלון, אני כנראה אף אחד לא יודע עליי בהודו, אם 500,000 היו באים, אז כנראה, זאת אומרת שאני מצליח, אבל אני מסכים איתך בדבר אחד אופן, זה נכון, לא צריך לוותר על המדינות האלה, במפעל. דרום אפריקה עכשיו, BDS, אולי זה מפתיע לשמוע. קשה מאוד היה להזיז את תנועת ה-BDS בדרום אפריקה. כי ה-ANC מאוד רגישים לאיך הציבור היהודי יראה את ה-BDS. זאת אומרת, יש לנו עוד המון בעיות. אני אומר שאת צודקת, אבל אני גם מסכים איתך שהודו וסין נעשות חשובות, אבל תארי לך איזה פצצה אטומית נופלת על המזרח התיכון. אם ארצות הברית אומרת, ישראל מצטרפת לרשימה השחורה של מדינות על ציר הרשע. עם כל זה שארצות הברית אולי כבר לא חזקה כמו שהייתה, זה לדעתי מוריד את הממברשיפ בדאש ב-90%. כן, על רוסיה, את חשב על רוסיה. אז רגע, אז בוא נגיד משהו על זה, רק במילה קטרה. זה נכון שרוסיה גם כן הרבה יותר מורכבת, לא יודע אם היית שמה. רוסיה זה הרבה הרבה יותר מורכב. דעת הקהל הרוסית מאוד מבולבלת בעניין הזה של ישראל ופלסטין. עדיין אנשי התרבות, או לא עדיין, אנשי התרבות והרוח, את תראי שם, הפתעות מאוד גדולות צפויות לישראל מרוסיה. רוסיה הופכת להיות מקום שבו לא יהיה לישראלים נעים להיות. יהיה להם נעים לעשות, זה כמו סין, הם יוכלו לעשות מסחר שם. אבל דעת הקהל הרוסית לאו דווקא תומכת בישראל. זה נכון שבגלל הקשרים המאוד חזקים הקהילה הרוסית פה, וגם התקשורת וכו', זה יותר מורכב. הציניות של פוטין בינתיים לא מציבה אותו כידיד גדול של ישראל. בינתיים לא, אני לא רואה אותו בינתיים תומך, אבל שוב, זה... אז איפה ה-BDS הכי חזק? ה-BDS הכי חזק הוא באירופה ובארצות הברית. באיזה מדינה? אני חושב שבאנגליה הוא חזק במיוחד,
חזק בסקנדינביה, בספרד, הוא פחות חזק בצרפת, כי יש שם חוק מאוד חריף כנגד ה-BDS. גרמניה מסיבות שהוזכרו פה, קצת יותר קשה, גרמניה ואוסטריה. ובמדינות החדשות שהצטרפו לאירופה, זה עדיין מאוד חלש, כי הם מאמינות שישראל יהיה איזה גשר לבריתות עם ארצות הברית. אז זה מאוד... בכלל, מדינות ששיתפו פעולה, שהחברות שמה שיתפו פעולה עם הנאצים, הם במיוחד פרו-ישראליות, אז זה מאוד קשה להזמין. הניתוח של שני תנועות לאומיות הוא לא נכון או לא נכון בגלל דמוניזציה של תנועה לאומית אחת או אחרת. הניתוח, החשיבות של להחליף את הניתוח הזה בניתוח של קולוניאליזם, כי הוא פשוט מארגן מחדש את המחשבה שלנו על מי אנחנו ומי הפלסטינים. וזה משפיע מאוד על אופי ההסדר שיהיה פה ועל דרך המאבק למען ההסדר הזה. כאשר את מקבלת את הרעיון שמדובר פה בשתי תנועות לאומיות, אז את מחפשת באמת הסדרים טריטוריאליים. את אומרת, תנועה אחת תהיה בשטח הזה ותנועה אחת תהיה בשטח השני. או שאת אומרת שתי התנועות, מדינה דו-לאומית נניח, מדינה... למרות שאף תנועה לאומית לא הסכימה להיות חברה בשום תנועה, בשום מדינה דו-לאומית. הרעיון של תנועה לאומית שהיא רוצה מדינת לאום. היא לא רוצה, עוד, היא מתחלק עם עוד מישהו בנושא הזה. ולכן ה-BDS הוא לא לעניין מהבחינה הזו, משום שזה כאילו לבוא ולומר, המדינה ששמה ישראל כבשה את המדינה ששמה פלסטין ב-1967, ואם ישראל תיסוג מפלסטין שהיא כבשה ב-67, יהיה שלום. שזה באמת הבסיס של תהליך השלום. גם התפיסה של נורמן פינקלשטיין היא כזו. חומסקי אני לא בטוח שזו התפיסה שלו, אבל אני בכלל בימים אלה לא בטוח מה התפיסה שלו, זה לא משנה. אבל זו התפיסה, גם התפיסה של השמאל הציוני. התפיסה שאומרת, לא, אין פה מדינת ישראל שכבשה את מדינת פלסטין. יש פה מדינת ישראל שקמה במקום פלסטין. עכשיו, מה עושים עם העוול ההיסטורי הזה? איך מתקנים את העוול ההיסטורי הזה? האם מתקנים אותו על ידי כך שאומרים, אז פלסטין יכולה לחזור להיות ב-20% ממה שהייתה פלסטין? או ש... או 10% אפילו. זאת אומרת, כל הדיון, אני לא אכנס לזה עמוק, אבל כל הדיון הוא מאוד מאוד משמעותי ליהודים בישראל. זאת אומרת, זה לבוא ולהגיד, זה לא סתם התיישבתי לפני 100 שנה במקום של מישהו אחר. זה יכול להיות פרק היסטורי סגור. אני ממשיך להתיישב אצלו בבית. כי אני באמת חושב שאם אני נותן לו משהו, אני עושה ויתור כואב. ה-BDS אומר, אתה לא צריך לעשות שום ויתור כואב. אתה צריך פשוט לוותר על מה שיש לך, כי לקחת את זה לא בצדק. זאת אומרת, כל השיח הוא אחר לגמרי. ה-BDS באמת, במקור שלו, הוא מתחבר לשיח אנטי-קולוניאלי. הוא לא מתחבר לשיח של תהליך שלום, שיש בו מתווך מבחוץ, שמנסה כמבוגר אחראי לעזור לשתי תנועות לאומיות. אחוז הגדול של היהודים בתוך התנועה של ה-BDS מראה עד כמה היא מרוחקת בכלל מהטיפול בנושא האנטישמי. זה לא אומר שאין אנטישמים שחושבים שאולי ה-BDS, אבל לא רק ה-BDS, שכל פעולה כנגד ישראל יכולה לגרום להם ליום חג שמח. המקור של רוב הפעילים שהם תומכים ב-BDS, ההיסטוריה שלהם, הרקע התרבותי שמהם הם באים, זה פעילות מאוד מאוד ענפה ואינטנסיבית כנגד אי צדק בעולם באשר הוא. בין שיהודים אחראים לאי צדק הזה, בין שערבים אחראים לאי צדק הזה, או אמריקאים או אירופאים. כך שבאמת הקשר בין ליהדות הוא שאלה שקשורה למה זה הציונות והיהדות. ה-BDS זה תנועה מאוד מוסרית של אנשים שאכפת להם מעבר למה שקורה אצלם בבית. וזה קרה במקרה של וייטנאם, זה קרה במקרה של צ'ילה, זה קרה במקרה של דרום אפריקה, זה קרה במקומות אחרים. שתפסו את הסימפתיה והאמפתיה של האנשים, למרות שבאמת באותו זמן גם קורים דברים נוראים במקומות אחרים. לפעמים מקום אחד מסיבות שלא תמיד אנחנו יודעים למה, תופס את האמפתיה של האנשים בצורה יותר חזרה ממקומות אחרים. המזל של הפלסטינים שהיום הם שם, נשאלה השאלה שבאמת נשאלה פה קודם, למה זה לא מתורגם להצלחה בשטח, יכולה להעלות אולי מחשבות אנטישמיות קצת.
למה אי אפשר עם... למה כשיהודים עושקים אי אפשר לעצור את העושק שלהם? אבל זה רק יהודי יכול להגיד. סתם עצור. טוב, אז המון המון תודה לאילן. אוקיי, תודה רבה לכם. תודה.